איתה, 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 והיא אומרת שהיא צריכה קצת זמן, אבל אני לא מסוגל דקה בלעדיה, והיא רוצה לחשוב, אבל זה מסוכן, כי הראש שלי חושב רק עליה, הראש שלי חושב רק עליה, רוצה להיות איתה. אז איך זה מרגיש להיות עם מישהו אחר? כשאת יודעת שתמיד אני זה שאוהב יותר, אני אסביר. כל בוקר נקום ביחד עם אותו השיר, אפילו אם תרצי את ההורים שלך אכיר. לשמוע את קולך גורם לי לחייך, אז אם אני הולך אחזור רק בשבילך, כי את יודעת איך לגרום להשתגע, אם כולם מפספס אבל איתך אני פוגע. עם המציאות זו אתה לא רוצה לחלום, לא רוצה לחלום. אם תתני לי קצת אני אתן הכל, אתן הכל. והיא אומרת שהיא צריכה קצת זמן, אבל אני לא מסוגל דקה בלעדיה, והיא רוצה לחשוב, אבל זה מסוכן, כי הראש שלי חושב רק עליה, הראש שלי חושב רק עליה, רוצה להיות איתה. מאמי, מאמי, מה את אומרת? אני רוצה להיות שלך, לא עם מישהי אחרת, כי איתך זה טוב, רק אלייך באמת מרגיש קרוב. את רוצה לדבר, הוא שוב מאחר, ואת נעולה, המפתח של אחר. עם הזמן שעובר הלב רוצה לוותר, מבין שאולי עדיף שכך יישאר. לא, לא, את לא כאן, תמיד אני מקשיב אבל את לא כאן. מקווה שלא לעד, רוצה אותך איתי, מדמיין אותך ליד. והיא אומרת שהיא צריכה קצת זמן, אבל אני לא מסוגל דקה בלעדיה, והיא רוצה לחשוב, אבל זה מסוכן, כי הראש שלי חושב רק עליה, הראש שלי חושב רק עליה, רוצה להיות איתה.